حي على الصلاة. חודש האביב אנחנו מתחילים בשירה סוערת. מה יפית האביב בשדה האביב היפה בנשים הפנדותך נבחשנו אמא הנהלדותך היפה בנשים לילה. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם בחודשי השנה. קומי לך רעייתי יפתי, איפה קורה? ולכי לך! לכי לך! הסתם עבר! הלילה הזה אוצרות טללים נפתחים. חצנו ידיים. כרפס, איפה הצלחת פסח? בוא, הנה. זה בשביל הילדים. שידעו קצת במנהגים. בואו נתרכז, כי יכול להיות שלא נזכור. יש מבחן בסוף. כרפס, ברוך אתה אדוני אלוהינו, בורא פרי האדמה. מצה, לוקחים את המצה האמצעית, מוציאים משניים, מחלקים, וזה האפיקומן. ילדים, שימו לב מה מיכל עושה, כי היא נוגעת לה באפיקומן עכשיו. עכשיו בירכנו עליו. שימו לב לצבע הייחודי של המפית, בוא נבוא את האפיקומן. צריך מקום, לא ימצאו אותה, מבין? עכשיו אני חושב לי רגע, איפה אני יכול להחביא את זה? מקום טוב. יש לי פה רעיון. מה אם זה יתפוס? הלילה הזה מכל הלילות, מכל הלילות, עכשיו זה לא אנחנו, זה עכשיו הלילה זה כולו מעשה, הלילה זה כולו מעשה. כל הלילות אפילו הלילה שתפארנו שבכל הלילות כמה ילדים? כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו ואלו הן. פסח, מצה ומרור. רגע, שירה. שירה. פסח. שהיו אבותינו אוכלים על שומה, על שום שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים. הצעה הזו שאנו אוכלים על שום מה? על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ עד שנגלה אליהם מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, וגאל להם. מרור זה שאנו אוכלים על שומה, על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים. זה לא, החמוסת, לא, מה זה המרור? זה המרור זה זה, לא? זה כנראה, לא, זה נחשב המרור. אולי חומוס. מה זה החסה הזאת? זה הדבר הזה? כולנו נבונים, כולנו זקנים,
כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. עבדים היינו, אתה בני חורין, עבדים היינו, אתה בני חורין, בני חורין. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. יש לזה שיר. מה יש? איזה? מה זאת ואמרת אליו, בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים מבית עבדים. ושאינו יודע לשאול, את פתח לו שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. והגדת לבנך ביום ההוא, וירד יעקב מצרימה, ויהי כל נפש יוצאי ירך יעקב 70 נפש. זהו, יין אדם. נפש. רגע. איפה שיר? זה לא כתוב, אתם אמורים לדעת. אין שיר, איפה שיר כזה? אנחנו לא שרים אותו. אני לא רואה שיר כזה. סליחה רגע, אתה נחזור אליך. בית המשפט. אוקיי. וימת יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא ובני ישראל פרו וישרצו וירבו. לא, איזה שיר. ממציאים שירים. יש להם זיכרונות מהסדר בקיבוץ? ויצא פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד, היאור תשליכוהו, וכל הבת תחייון. לא מבינים מה זה אומר גם. אז למה אנחנו אומרים את זה? ויצא פרעה ביום ההוא את הנוגסים בעם ואת שוטריו לאמור. לא תאספון לתת אבן לעם ללבון הלבנים כתמול שלשום. הם ילכו ויקוששו להם. וקוששו להם. ניתן לעבדיך ולבנים אומרים לנו אסור. זה שיר. אבן ניתן לעבדיך. אבן ניתן לעבדיך. לא, זה שיר. ניתן ולבנים אסור. אנחנו יכולים על כל משפט להגיד זה שיר ולעשות לזה לחן. כן, פרעה. זה שיר. זה באמת שיר. רגע, לא הבנתי את המילים. שקט. חג שמח. ברוכים הבאים מתארח בשיבלי. 9:30. רגע, 9:30 זה טוב. אז זה החלטה דמוקרטית או שמישהו מחליט לבד? אנחנו אחרי בחירות עכשיו. גם אני. אנחנו תערוכה נעשה פה. בסדר? טוב. לילה טוב. ויברח משה מפני פרעה וישב בארץ מדיין. בת אש מתוך הסנה וירא, והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו אוכל. ויאמר משה, אסור נא ואראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? וירא אדוני כי שר לראות, ויקרא אליו אלוהים מתוך הסנה. ויאמר, משה, ויאמר, הנני, ויאמר, אל תקרב הלום, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. ויאמר, אנוכי אלוהי אביך, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. ויסתר משה פניו, כי ירא מהביט אל האלוהים, ויאמר אדוני, ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי מפני נוגסיו, כי ידעתי את מכאוביו. וארד להצילו מיד מצרים, אל ארץ זבת חלב ודבש, אל מקום הכנעני והחיתי והאמורי והפריזי והחיבי והיבוסי. ועתה, הנה צעקת בני ישראל באה אליי, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם. ועתה, לך ואשלחך אל פרעה, והוצאת את עצמי בני ישראל ממצרים.
אני אדוני, אני חבר'ה, ולא אנחנו אחר. נוציא אתכם מהסדר. ביד חזקה. זה הדבר, כמו שנאמר, הנה יד אדוני חזקה במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים ובבקר הצאן, דבר כבד מאוד. איזה גבר. ובזרוע נטויה. אין עמודים, מאמין. יש פה. אז ועברתי ביד חזקה. ובזרוע נטויה. זו חרב כמו שנאמר וחרבו שלופה ביד נטויה לירושלים. ובמורא גדול זה גילוי השכינה כמו שנאמר, לא משנה. ובאותות זה המטה כמו שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידך אשר תעשה בו את האותות. ובמופתים זה הדם כמו שנאמר, ונתתי מופתים בשמיים ובארץ. דם ואש ותמרות עשן. דבר, שכין, שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים עלינו, הוציאנו מעבדות לחירות ומשעבוד לגאולה, מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב ומאפלה לאור גדול, ונאמר לפניו הללויה. זה שיר, זה שיר. הייתה יהודה לקודשו. זה שיר. כן, ישראל וקרתה, הים ראה ואנוס, הירדן נס. רגע, אני גומר להגיד. ישראל ממצרים מה נשתה? יין, אחיינים. תנו לנו מים ונשתה. למה זה עליתנו ממצרים להמית אותי ואת בני ואת מקני בצמא? יאללה, איזה קוטר סמיד. ומשה, עכשיו זה בחור. ומשה ייכנס אליו ויצאו ממנו מים. חינם את הקישואים ואת האבטיחים ואת החציר ואת הניצנים ואת השבים ועתה נפשנו יבשה. היה להם חיים טובים במצרים. עכשיו זה שיר. רק מיני קולך מבכי. נכון? זה על פי אגדה של רוני ויובל. אבל אני רוצה לעשות עומדים עלינו לכלותנו הקדוש ברוך הוא מקסים ציון לא תשאלי לשלום אסירייך, דורשי שלומכם ויתר עדרייך. מים ממזרח ומצפון ותימן שלום רחוק וקרוב שצאי מכל עברייך. אשרי מחכה ויגיע ויראה עלות אורך ויבקעך עליו שחרייך. וידבר משה כן אל בני ישראל, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. ואכבד לב פרעה ולא שילח את העם. ויאמר משה לפרעה, עודך מסתובב בעמי לבלתי שלך. מסתולל. שלח את עמי. מסתרלל. רגע, לא היינו ב10 מכות? לא נורא, לא נורא. אלו 10, מיכל זה בשבילך. אלו 10 מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים. כי היא צעקה גדולה במצרים, כי אין בית אשר שם מת. ויקרא למשה ולאהרון לילה, ואומר, קומו, צאו מתוך עמי, וגם אתם, גם בני ישראל. זכור את היום הזה, אשר יצאתם ממצרים, ואת עבדים. נעליכם ברגליכם ומקליכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון. ומי שלא רוצה, שם יוראי. ויעקרו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, עוגות מצות, כי לא חמץ, כי גרושו ממצרים, ולא יכלו להתמהמה, וגם צידה לא עשו להם. עכשיו זה עוגות מצות, סבתא! קוראים לזה סחיטה. זה כוס רביעית. דורש. יין חברתי. העם
דורש יין ציבורי. יין לרונית. דורש יין לרונית. הופה, הנה קורש. הנה ימים באים, ונגן חורש בכושר, ודורך ענבים במשה חזרה, והטיפו הערים עסיס וכל הגבעות תתמוגנה, ושבתי שבו את עמי ישראל, ובנו ערים בשמות וישבו. אתה פה? זה לא טוב, זה אליהו. ומי שישב בקומה. מצא את האפיקומה. כולם מצאו אותו נראה לי. מי מצא? כולם מצא. אלה. לא, קמים אל אליהו, מה זה? אליהו לא יחכה מי שלא קם לא מקבל. תביא בסוף. גל. محمد رسول